היי חברים, זאת עסקת טננבוים רק מטלפון אחר. זוכרים אותי שאני עושה סרטונים בערוץ של תפארת צרורה השני מהטלפון האחר, שכתבתי לכם שאחותי התחתנה, אז אני לא יכולה לשלוח את הסרטונים, בדיוק היום אני אשלוח בערוץ שלי. ובקיצור, בואו תראו את הסרטון החדש שעשיתי, כאילו מאחורי הקלעים איך אני עורכת בלה בלה בלה, כאילו אז ערכתי סרטון בטלפון שלי, זה הטלפון של אבא שלי. ובקיצור, אני עכשיו צריכה כאילו להיכנס לטיוטות שלי. הנה חברים, אני פשוט נכנסת להודעה כלשהו, פשוט כי יש לי בקרת הורים, אז אני לא יכולה נכנסת לטיוטות. הנה, תראו. מוחק, את גם ככה לא עונה. תגידי כן או לא, קשה לי המרחק הזה ואת לא פה, דופקת לי בדלת שאת לא איתו, אז למה שולחת לי אדום? שואו, בטעות מחקתי את זה, לא משנה. לא רציתי להשמיע רק את טיוטה, אבל שיהיה. בואו תראו. מה זה? מה זה? בואו תראו משהו מגניב שראיתי. המנגינה הזאת, אני גדלתי עם המנגינה הזאת, גדלתי עליה. תראו. אשכרה, אני גם גדלתי עם המנגינה הזאת, אז ביי יוש.